שלום וצהריים טובים לתושבי צפת, אתם מצטרפים אלינו למהדורת חדשות צפת 24. בפתח המהדורה רק נזכיר ונציין כי היום, יום חמישי, בשעה 6 בערב, נקיים כאן באולפן חדשות צפת 24 שידור מיוחד עם ראש עיריית צפת שוקי אוחנה. במהלך השידור תוכלו לעלות בפני ראש העיר שאלות ולשמוע על התוכניות. הצטרפו לשידור. והרי החדשות, נערכים לפתיחת שנת הלימודים. בעיריית צפת עמלים במהלך השבועות האחרונים על הכנת מוסדות החינוך לקראת הראשון בספטמבר. בין היתר מדובר בתוכניות לימוד, המשך בניית מבנים חדשים והכשרת צוותים חינוכיים לקראת פתיחת שנת הלימודים. נערכים לפתיחת שנת הלימודים הקרובה בספטמבר. ממשיכים בבנייה של גנים, כיתות, חידוש, הכנות של הקיץ לכל בתי הספר בעיר בלי יוצא מן הכלל, גנים חדשים שנאכלס ועוד גנים שבקנה להמשך הדרך. אנחנו לא עוצרים את התנופה בתחום החינוך. זה מתבטא בתשתיות, בתוכניות, בתחומים חדשים, במצוינות מצד אחד, בסגלי הוראה, בפיתוח סגלי הוראה, וכמובן כאן בגנים חדשים, מעונות חדשים. זו הזדמנות גם להודות לאופר זעפרני על תקופתו כמנהל בית הספר הרב תחומי ולאחל לו הצלחה בהמשך הדרך. החל שיווק 200 דונם בפארק תעשיות צפת. לאחר חודשים של תכנון ועבודות פיתוח יצאו השבוע לשיווק 200 דונם לתעשייה בפארק תעשיות צפת. הבשורה התעסוקתית של העיר צפת נמצאת ממש מעבר לפינה. אנחנו רואים את הפוטנציאל הגדול בצפת. לא רק בעיר תיירותית יפהפייה, לא רק בנושא של האוניברסיטה, אלא גם בפיתוח אזור התעשייה ותעסוקה. ואנחנו נדאג להביא לכאן לא רק תעשייה, אלא גם הייטק מתקדם לטובת הנוער. משחק בכורה באצטדיון העירוני. השבוע התקיים משחק ראשון באצטדיון המחודש בצפת, בו הושקעו למעלה מ-12 מיליון שקלים. על המגרש שיחקו ותיקי צפת, ובמקום נרשמה התרגשות גדולה והתפעלות מההשקעה הכבירה. היינו שם על מנת להביא לכם את הקולות. אני יותר משמח לבוא לברך, אני מבין שזה גם משחק ראשון שהוותיקים פה, ובעזרת השם באוגוסט, בסוף אוגוסט, תחילת ספטמבר, יתחיל גם הקבוצות המקצועיות וגם מחלקת הילדים, הנוער, הנערים, כל הקבוצות ירוצו פה במגרש. לא פשוט להוציא מגרש כזה לפועל, תאמינו לי. ירקנו דם ואני שמח, אני שמח שהצפתים יש להם איפה לשחק, גם בסחבק ובעזרת השם עוד חודש וחצי, גם ברולן, למעלה, באליד הבריכה, שגם היום סגרנו סופית את הדשא והכל, יש שלושה מתקנים, ואם דיברנו, ואז אנחנו פה רוצים לתת את הפנאי הכי טוב לחבר'ה בצפת, שיהיה להם איפה לשחק ומה לעשות. אנחנו כאן בשבילכם, אנחנו כאן שיהיה לכם טוב. ממשיכים בפעילות למניעת התפרצות נגיף הקורונה בצפת. השבוע אירח ראש העיר את מפקד המחוז בפיקוד העורף להערכת מצב ובחינת דרכים נוספים להתמודדות ומניעת התפרצות נגיף הקורונה בעיר. בצפת ממשיכים להילחם בקורונה. ראש העיר קיים הערכת מצב עם מפקד המחוז מפיקוד העורף וגורמי הביטחון. העיר מלאה, חופש גדול וכו'. מקומות שבעיר לא ישמעו בהוראות של מסכות, מרחקים, היגיינה, אנחנו פשוט סוגרים את המקום. אז תדעו שרגע לפני, אתה סמכותך לסגור את זה בסדר, תדעו שרגע לפני יש לנו פה את האנשים שלנו שעושים הסברה. חשוב מאוד שאתם תהיו מעורבים בזה. מפקד המחוז החמיא על פעילות הרשות ובמקביל הורה ראש העיר להמשיך לפעול באינטנסיביות. כמות האנשים שיצאו? כן. כמות הכמות... מפונים ומחולים. מפונים ומחולים. העבודה שאני עושה פה... למרות זאת. אני אומר עוד הפעם, למרות מה שנאמר על מפקד המחוז, שאנחנו הרשות המובילה במחוז בעניין הזה, אני עדיין אומר, מי שניתן פה ועדיין, ואם יש בעיה עם משרד הבריאות, תערב אותנו כדי שנוציא את ה-32. ברור. אתם בכושר? עיריית צפת, המתנסים והמחלקה לביטחון קהילתי מזמינים אתכם להצטרף לקבוצת ריצה קהילתית. בכל יום חמישי בשעה 6 בערב הקבוצה תצא לריצה קהילתית מנקודת המפגש בחניון מישר. פעילות נוספת של גופים אלו הינה מגרשים מוארים. בכל ערב מגרשים אחרים ברחבי העיר יוארו, יוצבו בהם מדריכים ואתם מוזמנים לפעילות במגרשים החדשים.
ועכשיו גאווה מקומית. ארבעה תלמידים מהעיר צפת זכו במקום השני בתחרות ארצית בשחמט. את הארבעה אירח השבוע ראש העיר שוקי אוחנה, והודה להם על הכבוד הגדול שהביאו לבירת הגליל. בואו נראה. העיר צפת, ארבעה תלמידים בחוג לשחמט העירוני, זכו במקום השני בתחרות ארצית. באמת, גאווה לעיר צפת. ולא בכדי, אני רציתי ועשיתי שהכנסנו בכל בתי הספר את השחמט. זה מפתח את, אתה יודע, את החשיבה, את המוח. ואני באמת גאה בכם. בסופו של דבר, להגיע להישג הזה, אני בטוח שנוכל עוד להתפתח ובאמת להרחיב את כל נושא השחמט בעיר צפת. הוא היה בחוג. כן. והוא במועדון, הוא משתתף בליגות, משתתפים בליגות, וכן. אז יפה, אז קודם כל כל הכבוד, ישר כוח. ויש לכם גאווה לבית ספר צמח דוד. מעניינים לפתח את התחום הזה, כי משחק השחמט, כמובן כאנשי חינוך אנחנו יודעים את זה, שזה מוסיף ליכולת הריכוז של התלמיד, הסובלנות שלו, לחשיבה על מהלכים קדימה, ואין ספק שזה משפיע גם על האופי וגם על היכולות של התלמידים. כמו שראש העיר פועל, אנחנו כל שנה מוסיפים ומוסיפים מסגרות, מפתחים את זה בבתי הספר וגם בפעילות הבלתי פורמלית. סטודנטים, הבשורה הבאה שייכת אליכם. עיריית צפת ומרכז צעירים יחלקו 400 מלגות של מפעל הפיס. כל אחת מהמלגות בשווי 10,000 שקלים, ובסך הכל מדובר על סכום חסר תקדים של 4 מיליון שקלים שיחולקו לסטודנטים. כל הפרטים במרכז צעירים. פעילות לילה צפת חוזרת ובגדול. לאחר ימי תשעה באב אתם מוזמנים להגיע בכל יום חמישי לשדרת הגלריות וליהנות מחוויה צפתית ייחודית. סיורים, פעילויות, סדנאות, הרצאות, דוכני מזון, יינות מקומיים וגבינות צפתיות. בואו ליהנות בשדרת הגלריות. תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נשוב הערב בשעה 6 עם השידור יחד עם ראש עיריית צפת, בואו ישיב לשאלותיכם. הצטרפו אלינו לשידור, המשך יום מוצלח.